יאללה, איפה הערבי הזה? אף פעם אפשר לסמוך עליהם, אי אפשר. אהלן וסהלן, אהלן. אהלן, מה העניינים? וואלה, הכל בסדר, קווייס. יופי, הבאת מה שסיכמנו? הכל פה, הכל פה, חומר טוב. אבל הבאת הכל. הכל פה. שאני לא אגלה אחר כך את התביעה שאתה מכין לי מאיזה בית משפט. שוב בית משפט, מה בית משפט? זה בשושו בינינו, יהוד, יאללה, תפדל, תביא לכסף, תביא. יאללה, תביא את החומר. תביא כסף. אה, ארץ ישראל, שווה כל שקל. על פי ארגון קרן נבות, אני מבין שזה ארגון מתחרה לשלום עכשיו, או כאילו, של דרור אטקס. 40% מקברי המתנחלים בגדה המערבית נבנו על קרקע פלסטינית, יותר מ-600 קברים ביותר מ-10 התנחלויות נחרו באדמה הפרטית. וממועצת ישע גם נמסר שהמידע בכתבה אינו מדויק ומקדים, אבל בכל זאת יש פה שאלות אמיתיות על זכויות הקניין וכו'. שלוש הערות. אחד. אחד, אני אראה לך עוד לא מעט רשויות שכמו הטענה פה מפקיעות שטחים לטובת בתי עלמין. אני מניח שאלה שהפקיעו להם לא אוהבים את זה, לא ברחובות, לא בפתח תקווה, גם לא שם, זה הדבר הראשון. דבר שני, כתוב, יש בכתבה הזאת טרוניה של העיתון או של הכתב, על זה שבתי הקברות האלה לא נמצאים צמודים ליישוב, אלא כדי לתפוס שטח נמצאים רחוק. שים לב, תפעיל שעון מורשת. הרמב"ם הלכות שמיטה ויובל פרק י"ג אומר ככה, הלכה, מגרשי הערים כבר נתפרשו בתורה שהם 3,000 אמה לכל רוח. כלומר, כל עיר היא עד 3,000 אמה מהעיר, ונותנים לכל עיר בית הקברות חוץ לתחום זה, שאין קוברים אתיהם לתחום עריהם. כלומר, אנשים בעיר קוברים אותם 3,000 אמה ויותר מחוץ לעיר. זאת אומרת, זה עניין של הלכה. שלישית ואולי הכי חשוב. בבתי הקברות האלה שוכבים הרבה מאוד אנשים שהם קורבנות של תהליכים שגם עיתון הארץ וגם עיתון וגם קרם נבות עודדו. אלמלא התהליכים האלה יכול להיות שיש שם פחות אנשים ופחות... נראה לי שאתה תצטרך לעמוד פה בעכשיו בעוצמה של מתקפה. נתחיל איתך, פויר. אני חושב שכמה, נעשית פה איזו קפיצה קצת זריזה מדי. כאילו שהארץ וקרם נבות גרמו לרצח מתנחלים, אתה זה ממש אמירה זעזעת. סתם מירי רגב, אבל אני לא מסתם זעזעת, אני משתעשע, כמו שאמר פה מורי ורבי. הארץ כן. שני דברים, אחד זה, אם אתה מקים ארגון שמאל, למה אתה קורא לו קרם נבות? זה כמו שם של התנחלות בעצמה. לא, אבל זה בגלל קרם נבות, נבות הישראלי. ועכשיו, אנשים פלסטינים, אם יקומו מתלוננים כאלה, מה עם השנים שההלכה היהודית כך וכך עמות מהיישוב? מה זה העניין? כמו שהשם... שיקברו את המתנחלים. דוד כוכבי, ממה הוא נגמר? גם לא היה השם, הלך לבגץ, שלחו לבגץ. החיים והאמתיים צריכים לציית בחוק, זה הכל. אני זורמת עם הנתונים האלה, ואני גם אומרת שאני רואה עתירת פינוי לבגץ. אין מצב שיפנו קברים. זהו, תראה, ראינו אותם מפנים חיים. למרות זאת, אני בספק אם הם יפנו מתים, ואז אני מתה לשמוע, לקרוא את הטיעונים המשפטיים, למה הם לא מפנים. אני אומר את אחד, השמאלנים המנוונים האלה לא נותנים למתנחלים לחיות, עכשיו גם למות הם לא נותנים להם, מושב וחרפה. תראה, אני רוצה לספר במקרה המשפחה שלי, גם כן, סבא רבא קנה אדמה באזור אחד הקריות, ועשו מזה בית קברות, בלי לשלם. עכשיו יהיה איזה, אבל כאילו, מלון הוציא את הקברים. אבל להוציא את הקברים לא, אבל ללכת לארץ, אתה יכול... מלון אינטון, דרך אגב, בתל אביב, ממוקם על בית הקברות המוסלמי, שהוואקף מכרה אותו, הערבים המוסלמים. רגע, לא, צריך להגיד, אצל ערבים אין קדושת בתי קברות, כלומר, מותר להעביר בתי קברות. אצל יהודים יש קדושת בתי קברות. גם יהודים היו עושים את זה, פעם לא מוצאים את הצבא. כן, פעם, הלוואי והיינו חוזרים לקבורה משפחתית, אתה הופך לעצב...